אני רוצה לגלות לך ולך את אחד הסודות לזוגיות מוצלחת לטווח רחוק. אם אני מסתכלת בחתך רוחבי על זוגות שחיים בזוגיות ארוכת טווח וטוב להם, לא שהם שורדים וסונים אחד את השני ומתים להתגרש ומתים שהשני ימות או תמות, אחד הדברים הכי משמעותיים שאני רואה אצלם במערכת יחסים זה היכולת להסתגל ולעשות אפדייט לזוגיות בכל זמן נתון או בכל מיני פרקי זמן. כי זוגיות זה ריצה לטווח ארוך, זה כמו נסיעה לטווח ארוך. וכמו שברכב שבתוכו אני יושבת ומצלמת לכם את הסרטון סלפי הזה, יש לי הגה, ועם ההגה אני יכולה לפנות ימינה, ואני יכולה לפנות שמאלה, ואני יכולה לנווט בכבישים של החיים, אותו דבר גם בזוגיות. אבל מה קורה? אנשים הולכים עם הראש בקיר, הולכים עם הראש קדימה, הולכים עם העקרונות שלהם. הנקודה היא שבמשך הזמן, במשך השנים, במשך חודשים, במשך ההתפתחות של קשר עובר אבולוציה. ואז צריך לעשות חישוב מסלול מחדש כל פעם ולהסתגל למציאות המשתנה. כי מי שאת או אתה היום זה לא מי שאת או אתה הייתם אתמול או שלשום או לפני 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה או שבוע קודם. הכל עובר שינויים כל הזמן, אנחנו בעולם שמשתדרג כל הזמן ויש ציפייה שהזוגיות תהיה אותו דבר בולשיט. זוגיות שנשארת אותו דבר, זוגיות שהיא מתה, זוגיות שהיא לא נכונה, זוגיות שאחר כך זוגות מוציאים את עצמם נלחמים כאילו לא יודעת מה קרה. אז לכן אחד הדברים החשובים זה להסתגל לשינויים, לפתח גמישות ולהזיז את האגו הצידה. אם אהבתם את הטיפ הזה, אני ממש ממליצה לכם לעשות לייק או לשתף, וכמובן לכתוב לי את הדעה שלכם, מה אתם חושבים על זה, מה אתם חושבים על זוגיות שלכם, מה אתם חושבים על זוגיות של אנשים אחרים שאתם מסתכלים בהיבט של סטגלטנות, בהיבט של גמישות, בהיבט של לעדכן את הזוגיות מחדש מדי פעם. ואני משאירה לכם גם למטה קישור כדי לקבל את המתנה שלי בנושא של תקשורת וזוגיות. ואנחנו נתראה גם בווידאו טיפ הבא. ביי ולהתראות.